ערב טוב, איזה כיף שבאתם, אנחנו הפטריוטים, כמו בכל יום, בדרך כלל עם ינון מגל, היום נתתי לו קצת חופש, בוא נראה מי יתקבץ והגיע אלינו, נתחיל עם הגברת אופיר דיין, נשיאת סטודנטים תומכי ישראל, מה שתומך? כיף להיות פה, אחרי הדרמות פעם קודמת בחמישי שעבר בתל אביב, סוף סוף כיף להיות באולפן השקט והקפוא. לכי תדעי, אולי הם יתפרצו גם לכאן, אני לא יודע, עוד מעט יגיד לנו. כן, גם שקופו לאחורה. עוד מעט יגיד לנו, יותם ברל קרומבי, האיש והאגדה. ערב טוב, ערב הלאה, מה העניינים? בסדר, אתה מסכם את השבוע? בסדר, ברוך השם. תוששת מההפסד שלך בארצות הברית? באופן אישי לקחתי את זה, כן. כן, אני מניח. הבן שלי, בן 8, ביום ראשון, הוא אומר לי, אבא, אני עצוב. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, כי טראמפ הפסיד. אמרתי, בסדר, קיבל חינוך טוב. אודי טנה, יועץ אסטרטגי. מבחינתכם, הבחירות נגמרו, כי אני שומע שרבים פה, האם הבחירות נגמרו מבחינתכם? בצהל יש דבר שנקרא מב"ם, המערכה שבין המערכות. במדינת ישראל זה עובד, המערכה שבין הבחירות. כל הזמן לא, אני לא כוון הבחירות בארצות הברית. מבחינת, האם זה גמור או לא גמור? לי זה ברור שזה גמור, רק שאני יודע אם אני יושב פה. אני רואה, חיוך לא יורד לך מהפנים. לא, כן, אתה יודע, יושבים פה אנשים, אני אגיד לך משהו, לא ראיתי את המחנה. רגע, לא ראיתי את המחנה שלך מחייך כל כך הרבה. מאז 92. רגע, עכשיו ברצינות, זה גמור? לדעתי כן, לדעתך? לדעתי זה גמור. בית המשפט לא יתערב. עד שחד חיה שם. ברור, גמור. אני, אז אני אופטימי ואנחנו אנשים מאמינים, ואני מאמין שלא גמור. טוב. כי מישהו צריך להגיד דעה קצת אחרת, בכל זאת. כמו שאתה רואה, אנשים כנים, לא משנה מאיזה פוזיציה הם. אבל בואו נדבר על מה שהכין לנו בגץ לפתיחת התוכנית. בעצם לא הכרעה של בגץ, בגץ אומר, הוא מבקש מהמדינה תשובות בנוגע לממשלת החילופים, לעתירה של התנועה לאיכות השלטון, והוא עושה מעשה שמעיד על כך שאולי הולך להתערב, והוא מרחיב את הרכב השופטים. אנחנו יודעים, כשבגץ מרחיב את הרכב השופטים, מה שנקרא מפזר אחריות, זה שהרעש לא ילך למישהו אחד. ברל, אתה רוצה להתחיל? אני חושב שבכלל לא משנה מה תהיה ההחלטה, ולא משנה מה הרכב השופטים, וגם כן כשהם החליטו בהתחלה, שהם מאשרים את ההסכם של הממשלה הפירטטית וכולי וכולי, זה היה את אותה חרפה. עצם זה שבגץ בכלל מתערב, למה אתה חושב בכלל שאתה מסוגל להתערב בזה, שזה עניינך בכלל להתערב בזה? היו פה בחירות, יש שיטת בחירה של, יש הרבה שיטות בדמוקרטיה, כן, יש שיטת בחירה בישראל שנהוגה, שהיא לא בחירה ישירה. אם היה בחירה ישירה, בני גנץ היה אומר, אני קיבלתי את רוב המנדטים, 61. זה לא בחירה ישירה, זה מי שמצליח להרכיב ממשלה. אף אחד לא הצליח להרכיב ממשלה, ולכן הלכו לממשלת אחדות. זאת דמוקרטיה. עצם זה שבגץ בכלל חושב להתערב בזה, אני חושב כבר זאת החרפה. יותם, תענה. אני חושב, תראו, קודם כל, אם בגץ יפסול את הפריטטיות, זה משרת רק את נתניהו. כולנו מסכימים על זה, נכון? זה לא משנה איזה משנה, זה משנה מה בסדר או לא בסדר. כן חשוב, רגע, לסדר סיפור של הפוזיציה בצד. אז לא מבינה אופיר, שם זה הכל נתניהו. לא, רגע, רגע. השמאל זה און ביבי או לא ביבי? יותם, גם אני רציתי שהוא יפסול אז. אני אגיד לך מה אני חושב, אני אגיד לך מה אני חושב. אני אומר, קודם כל, לדעתי לא יתערב, זה דעתי, או יותר נכון, התחזית שלי. שנית, אם יתערב, בהכרח זה משרת את נתניהו. ושלישית, תקשיבו, ההסכם הזה, צריך להתערב. באמת חלטורה, הוא באמת, כאילו, באמת, תקראו את זה. הוא הוסכם בכנסת, הוא ישר בכנסת. שבני גנץ כל כך היה לו קריטי לנסוע באאודי, צריך לראות אותו, הוא נכנס לקריה כל פעם, אומר, כאילו, זה מאוד, זה, אתה יודע, בסדר. זה קשקוש, זה פלופ, עזוב, זה לא רציני. לא, אבל בוא, הסוגיה, אבל עזוב, הסוגיה פה, הסוגיה פה, לא משנה, צריך להתערב או לא צריך להתערב. אני לא יודע, באמת אני אומר לך. אתה אין דבר כזה שמאלני שלא יודע. לא, אני תענה לי, צריך להתערב. לא, כי הם שרים את בני גנץ יותר מאיתנו, זה העניין. פשוט, זה די נכון, אתה יודע. אני חושב שלא צריך להתערב בגדול, אבל אני חייב להגיד שיש המון חורים בהסכם הזה, יש לו הרבה בעיות, זה הסכם קואליציוני רע, ממש רע למדינה, אגב. אתה בעד בחירות או נגד בחירות? הוא הסכם קואליציוני רע, והוא אושר בדמוקרטיה, ובג"ץ לא החליט אם הוא טוב או לא טוב. אני חושב שישראל צריכה בחירות, למרות שהמחנה שלי בסקרים נראה בקרשים, כי הממשלה הזו כרגע חרפה. זה הסיפור. זה המשפטוקרטיה. ההסכם הזה רע, ולכן אנחנו נפסול אותו. לא, אני להפך. אני אומר לך שאני נגד, ואני גם חושב שזה לא יקרה. אופיר, מה את חושבת? לא, אני חושבת שההסכם לא טוב. אני חושבת שעצם זה שמשנים את איך שהדברים מתנהלים, את המהות של איך הדמוקרטיה הישראלית מתנהלת אחרי בחירות, זה בעייתי מאוד. אני לא חושבת שלבגץ יש מקום להתערב פה. בסופו של דבר, זה כמו שעכשיו כל חוק פתאום יגיע לבגץ ויגידו, אנחנו לא אוהבים את החוק הזה. כמו שקורה במציאות. כן, בדיוק. טוב, חבר'ה, יותר מדי הסכמות לפתיחת תוכנית. רק תן לנו לדבר, נתחיל בלגן. אני לוקח אחריות. מתקדמים ונראה איך זה ימשיך. תקלה.
אני עומד על כך שהיציאה מהמגבלות תעשה בצורה מדורגת ואחראית. אני רוצה לפתוח את הכלכלה ואת המסחר ואת כל שאר הדברים, לא פחות מאחרים. אבל אנחנו חייבים לעשות זה באחריות, כי אחרת פשוט נחזור בחזרה למקום שהיינו. כן, סוגיית העוצר הללי היא שוטפת עכשיו את השיח, כל פעם יש איזה סיפור אחר. אומרים שמשרד הבריאות לא כל כך מסכים, ביבי רוצה, זה, עכשיו תגיד לי הפגנות. אני חייב להגיד לכם למה אני ממש נגד עוצר לילי. לא, זה לא קשור לביבי. זה אני אגיד לכם משהו, תקשיבו רגע. עוצר לילי זה כמו קיצוץ רוחבי. כשאתה, אין לך את המסוגלות לקבל החלטות מה חשוב יותר ומה חשוב פחות, אז אתה חותך לכולם שווה בשווה, וזה לא שוויון. זה ממש לא שוויון, זה דבר ההפך משוויון, זה לא לייצר הגינות. במקום לבוא ולחסל את החתונות הפיראטיות במגזר החרדי, הערבי, בכל מקום שלא יהיו מצדי גם המושבים בקיבוצים, בכל מקום, מה עושים? סוגרים את כל האנשים בבתים. וזה ההפך ממנהיגות, ולכן העוצר לילי זה גם באירופה שעשו בפריז, שעשו בתשע ערים מרכזיות, כולל פריז, בצרפת, סליחה, עוצר לילי זה גם כדי לחסל את החתונות במגזר הערבי והחרדי. אני לא יודע מה היו הבעיות שלהם, כי אני תושב ישראל ולא תושב תשע מדינות. זה פתרון רע. זאת בדיוק הבעיה. לא עושים שום דבר כדי לחסל את החתונות במגזר הערבי והחרדי. זה בדיוק מה שהוא אומר. איזה חתונות והפגנות וצעירים שיוצאים לבלות בפאבים ומסיבות. אבל אתה יזורים. צריך להשאיר. כל מה שמשאיר את הכלכלה פתוחה צריך להשאיר. מה דורגים? ההתקהלות בסופרמרקט ועשו בלילה? מצדנו שבחמש נסגור את העיר רק כשנשאיר את הכלכלה פתוחה. בין לסגור לגמרי ולהגיע עוד שלושה חודשים לסגר שלישי לבין להשאיר הכל פתוח, צריך להחליט מה שקשור לכלכלה, משאירים פתוח, מה שלא סוגרים. אתה בעד עוצר לילי? בוודאי. אופיר? מוזר מאוד. אני חושבת שעוצר לילי זה פשוט, אני לא רואה את ההיגיון. זאת אומרת, המסעדות סגורות, הברים סגורים, אז מה עושים בלילה? ממה מפחדים מהתקהלות באושרד? יש המון אנשים שנפגשים. אבל זה בדיוק בעניין. יש המון שנפגשים. בני נוער נוסעים אחד לשני, אנשים נפגשים. הבעיה היא לא חברה שלי שגרה שני רחובות ממני ובאה לשתות אצלי קפה בתשע בערב. לא בשביל זה יש עוצר לילי. אם עוצר לילי הוא כדי לטפל בחתונות במגזר הערבי ובחתונות במגזר החרדי ובחתונות בכלל שהן המוניות, אז צריך ללכת ולייצר הרתעה אמיתית. אם תכף נדבר גם על חוקה מינית ועל כל מיני דברים זה, אבל אי אפשר לעשות חוק ולא לאכוף. אנשים התבלבלו קצת בין הסגרים, אולי כנראה איפשהו בשמאל במסגרת דאטה אנטי ביבי. אנשים צריכים להבין את זה. הקורונה עדיין כאן, המגפה עדיין נמצאת פה. וכן, צריכים לייצר מגבלות כאלה ואחרות. אם זה אומר עוצר לילי, אז מה, אם אני מעדיף, תקשיב, אני... אבל מי אמר שזה אומר עוצר לילי? אני יוצא לי לפגוש... אני אומר, אני עוצר לי, יוצא לי לפגוש המון המון בעלי עסקים. בעלי עסקים שקורסים תחת הנטל, חברים שלי, בכלל. אז מה אני מעדיף? אני מעדיף שיהיה פאב סגור? אגב, שזה גם שאלה, שנייה, או שיהיה סגור מצד אחד, או שחנויות יהיו פתוחות. צריך לשמור על מגבלה כזו או אחרת. עוד פעם, לא בהכרח שדווקא עוצר לילי זה משהו הדבר הנכון, אבל כן צריכים שעות מוגבלות שלצורך העניין אנשים לא מסתכלים. לא, אני מסכימה איתך ב-100%, הבעיה היא... אתה גם חושב שזה קשור, שמעתי כבר רמיזות, הפגנות, ביבי רוצה לעצור את ההפגנות. בוודאי שהסיפור של ההפגנות, כן, בטח שזה קשור, חד משמעית. אבל אני לא חושב שבגלל זה רעיון רע. זאת אומרת, אני לא חושב, כאילו, אגב, כמו שהחריגו בסגרים הקודמים את ההפגנות מהדבר הזה, יכול להיות שגם יהיה עוצר לילי ויחריגו את ההפגנות. אני לא יודע איך זה יתפתח, אבל אני חושב שזה פתרון רע מבחינה רפואית, לא, או מבחינה חברתית. כל מה שיכול לפגוע ולהגדיל ולצורך העניין להגדיל את הנגיף הקורונה צריך לסגור הפגנות בתי כנסת בתי הספר וכל העסקים כל דבר אני מתפללתי חצי שנה מחוץ לבית כנסת אין סיבה. דיווחתי היום בקבינט הקורונה ששוחחתי אמש בשנית עם מנכ"ל פייזר אלברט בורלה, הסרנו יחד עם היועצים המשפטיים של שני הצדים את המכשול האחרון בפני חתימת חוזה בין חברת פייזר וישראל להספקת חיסונים לישראל. אנחנו נקבל את החיסונים הללו כמו המדינות המובילות בעולם. זה יתחיל בינואר וזה ילך ויגדל מחודש לחודש, ואנחנו פועלים, ואני פועל, להביא חיסונים גם ממקורות אחרים. כמה שיותר, יותר טוב. לא יכולתי להאמין שגם בנושא הזה תהיה חמיצות כל כך גדולה כמו שאני רואה. למה חמיצות? אני רואה חמיצות, גורמים במשרד הבריאות מבקרים את המסע ומתן עם פייזר. איך אמרנו על מודרנה ולא על פייזר? מה אתם אומרים? גם פה שולטת החמיצות, במקום להגיד אולי תודה לאיש שמנצל את קשריו. מה לעשות? האיש הוא, יש לו קשרים. זה חבר שלו מהממי. מה זה קשריו? הוא ראש הממשלה, הוא מתקשר מטעם ראש הממשלה. זה בדיוק העניין. זה לא קשרים אישיים של ביבי. אבל לא, אבל...
בסופו של דבר זה משחק סכום אפס, צריך להבין. יש תחרות על חיסונים, כולנו מסכים עם זה. מסכים, יפה מאוד, זאת אומרת, עצם זה שראש הממשלה, צריך להגיד מילה טובה שלי, מלא ביקורת עליו. אם יהיה בו חיסונים עוד חודשיים, אני כאן, אתה תצביע לביבי. עצם זה שראש הממשלה, עצם זה שראש הממשלה מצליח להביא את אותם חיסונים דווקא אלינו ולא למדינות הרבה יותר גדולות בעולם, בשטח, בגודל, לא יודעים את זה. לא משנה, אומר, לפחות מדברים על זה, כנראה שאותה חברה לצורך העניין מוכנה לבוא ולדון עם מדינת ישראל הקטנה, שיש לה פוטנציאל כלכלי של 9 מיליון חיסונים, וואלה, כל הכבוד. אני מה שמדאיג אותי בכל הסיפור הזה, זה המכירת מניות של מנכ"ל פייזר, רגע אחרי שהודיעו על ההצלחה של החיסון. אתה אומר, זה בעצם אקזיט, כאילו, זה ניפוח, אני מדבר עליך. לא, זכיתי, תבין. אבל אני רוצה להחמיא לביבי, לראש הממשלה, סליחה, עוד מעלתו, ראש ממשלתנו היקר. אני חש בציניות. כן, כן, לא, חס ושלום, בדיוק הפוך. אבל אני רוצה באמת להחמיא לו על הפרימה יפה, על הלוקיישן. שמתם לב איך הם שדרגו? פעם הוא היה מוסר הצעות לתקשורת עם איזה סטנדר מאפה. הרבה יותר יפה מחנות הגינון פור סיזן של טראמפ אגב. הרבה יותר יפה, ככה עושים את זה, ככה עושים את זה. אחי, שדרג, שמת לב, נכון? אהבתי את ההתעסקות במהות, אופיר, כן. אני רק רוצה כאילו שנחזור שנייה גם לאייטם הקודם, נראה כמה זה אבסורדי שראש ממשלת ישראל הצליח ליצור לעצמו כזה מעמד בעולם, שמדינה פיצית במזרח התיכון, שאין לה כמעט שום השפעה על הפוליטיקה העולמית, הוא מצליח למצב את עצמו כבן אדם שמדבר עם איש השעה העולמי פעמיים ביממה, מבטיח כנראה לישראל כמות נכבדת של חיסונים, ואז בסוף הוא צריך לחזור ונתעסק עם ההסכמות עם גנץ בקבינט הקורונה. אתם יודעים, אומרים בצהל, אומרים שכאילו, שצלש נותנים לאירועים הכי כושלים. מכירים את הקונספציה הזו שאומרים, אם היה מתוכנן כמו שצריך, לא היית צריך לקבל צלש, הכל היה מסתדר, כולם היו... מה היית מתכנן אחרת? לא. זאת אומרת, להחליף את ביבי. בנט אמר את זה, אגב, לא אני, בנט אמר את זה. כי בני גנץ בטוח היה נו... בנט אמר את זה, אודי, אודי, תן לשני משפט. אני אומר מה נפתלי בנט אמר, בסדר, לא אני. הוא אומר, כדי להשיג חיסון בזמן כמו שצריך, זה לא שתי שיחות טלפון בלילה באיזה מומי מרתוני. באמת חשבת שזה מה שקרה? חודשים על גבי חודשים, עושים תוכניות. אני רק רוצה להזכיר, סליחה, ויהיו יותר לי. דיברו פה על מכונות הנשמה, על להביא מכונות הנשמה, להביא מכונות הנשמה. הביאו אלפים, ואחר כך כל הכתבות היו על מי המטומטמים שהביאו אלפי מכונות הנשמה כשעכשיו לא צריך אותם. גם כשמתארגנים מוקדם מדי, לפעמים הביקורת תגיע על זה שהתארגנו מוקדם מדי. קבלת את הטענה. שגם אי אפשר במשך חודשים על חודשים לנהל מסע ומתן גם עם מודרנה, גם עם פייזר, גם עם איזה... אז מה המסקנה? אמרנו על הסוס הלא נכון, ועכשיו אנחנו עושים איזה שנה... לא אמרנו על הסוס הלא נכון, אתה עוד יודע את הסוס הלא נכון. אז אני לא יכול לדעת, ולא יכול להיות שמודרנה תפתח חיסון לפני פייזר. אז בואי גם לסיונה יפתחו, אבל בינתיים זה לא נראה ככה. בואי לסיונה. מאוד אוהב את האנרגיות שלכם, יוצאים להפסקה קצרה, תשארו, אתם רואים שחם פה, כבר חוזרים. חזרנו לפטריוטים, כיף שחזרתם אלינו, ואין כמו לחזור עם קצת מנדלבליט. בכל דיון מחדש אנחנו מוצאים את עצמנו, את ראש הממשלה כופר, גם בסמכות של בית המשפט העליון וגם בסמכות של היועץ המשפטי לממשלה. בית המשפט העליון יכריע גם בסוגיה הזאת, לאור ההסדר הדיוני שהגענו. אני חושב ש... הדברים האלה ברורים, בית המשפט יכריע ויקבל את העמדה שהיועץ המשפטי לממשלה, עמדתו מחייבת את ראש הממשלה, ולאחר מכן הוא גם יאכוף את אותו הסדר ניגוד עניינים שהיועץ המשפטי לממשלה מנסה לשכנע. אני חולה על אליעד שרגע, אני אגיד לכם, למה אני אוהב את הנרטיב, שרק בסמכויותיו, רגע, רק בסמכויותיו של מנדלבליט ושל בגץ אפשר לכפור. אי אפשר לכפור בסמכויותיו של ראש ממשלה נניח, שזה מה שעושות פה מערכות המשפט בערך בכל שנייה. מנדלבליט אומר, בגץ תכריע שהפסיקה שלי מחייבת בכל מה שנוגע למינויים במערכת אכיפת החוק, בגץ אני לא בטוח שלא יתערב. לא, אבל גם הקטע המדהים הוא שאומרים זה, אז מה פתאום מאתגר את הסדר ניגוד העניינים? הוא אמר שהוא מסכים שמנדלבליט ינסח סדר ניגוד עניינים. כן. חברים, זה שאומר שהוא מסכים, זה לא אומר שהוא מסכים לתוכן. זה שמנדלבליט מוסמך לכתוב מסמך ניגוד עניינים לנתניהו, לא אומר שהוא מוסמך לעשות אותו מסמך דרקוני שיוצא מכל פרופורציה ולנתניהו אסור לערער עליו, כאילו זה לא עושה המסיני. ומה מסמך ניגוד העניינים של מר מנדלבליט? בואו נדבר על זה גם, הרי מי אמור לחתום את זה? ראש הממשלה אמור לחתום לצורך העניין כנגד על אותו מסמך? שאלה על איזה מנדלבליט אתה מדבר על זה. פרקליט המדינה, שר המשפטים, יושב ראש ועדת חוקה, אנחנו כבר לא יודעים, אבל בואו נשנה, נלך לנקודה. כל השאלה פה... שמעתי שגם יש נשיא ארצות הברית פנוי עכשיו, אולי בלוגן. אני אומר,
אבל בוא, עוד פעם, כל הסוגיה שאותו בחור מהתנועה לאיכות השלטון, בואו, חברים, בן אדם... לא, לא, זה שזה קוף שמאלני, זה שזה קוף שמאלני. הכל מכובד, עזור לך. איפה התנועה לאיכות השלטון הייתה? איכות השלטון ושחיתות מעניין הצלטה שלהם. 30 שנה. באלף דברים אחרים. 30 שנה. אני לא רוצה... אתה יודע מה יפה עם שמאלני כמו אליאת ואגב? באמת. מתפרנס מאותו דבר, תמיד ביבי. מה יהיה אחרי ביבי? זה מדהים, זה 30 שנה. תראו, אני נדהם שאתם לא רואים כמה מדינה תקועה עם נתניהו. תסתכלו, אנחנו מדברים פה על ניגודי עניינים. תן לו להסביר לך למה היא תקועה. אפילו על ניגוד עניינים לא מצליחים לסגור על ניגוד העניינים למפכ"ל. יועמ"ש שנתניהו מינה הוא לא בסדר. הוא גם פרקליט מדינה, אין פרקליט מדינה. אתם לא רואים שאנחנו נכנסים פה לאיזה סיכוי שאנחנו לא יוצאים ממנו, ששום מינוי לא נסגר? אתם לא רואים שיש איזה בעיה? אתה לא יודע שהייתה שנה שלמה אחת, שהיו בה שלוש מערכות בחירות, על מה אתה מדבר? עכשיו תקשיב, זה שיש פה מוסר כפול של הפרקליטות, ושל מנדלבליט, ושל כולם. לא, מה זה אב? זה לא נכון, זה בדיוק על זה. אליאת שרגע יקבע, אנחנו תקועים במינוי בכירים מאוד מאוד חזק. זה בדיוק הנקודה. רגע, שנייה, כשאין מפכ"ל קבוע, כל המדינה בבעיה, על זה אנחנו מסכימים? אתה יודע, אנחנו צריכים לעשות הכול. מי יקבע, אתה או מנדלבליט? מנדלבליט הוא פקיד. אליאת שרגע יקבע? למה מי הוא בכלל? מי בחר בו? בוא נשמע. עכשיו, מה אתה מדבר מתוך פוזיציה, ואני רוצה להגיד לך משהו. שנייה, לחברים כמוך, אני רוצה להגיד משהו. זה כמו השמאלנים שאומרים, זה כמו השמאלנים שאומרים, ביבי תפרוש עכשיו כדי שנזכור אותך עם הדברים הטובים. ואז גם כן, בנשימה אחת, הם מעלים לך מהאוב את הזיכרונות על בגין, הדמוקרט, הג'ובינסקי, ועל שמיר. הרי את בגין הם רצו להעיף בגלל שחיתות, את בגין, שהיה מדינה בקמי נוטח, את שמיר, שהם רצו להעיף ב-92. הקמפיין היה מושחתים, נמאסתם, אוקיי? אז אתם מדברים רק מפוזיציה, יש פה מוסר כפול. וגם כן, כדאי לשמאל ולכל האנשים האלה, ללכת לבדוק מה קורה במדינות אחרות. בארצות הברית, אתה יודע שבארצות הברית, הדברים שעכשיו דנים בהם, בניגוד עניינים, כן? בארצות הברית, זה לכתחילה בכלל לא מכניסים את זה, הוא לא צריך לדווח על זה בכלל. ברור, אתה יודע, כללי שנתעסק עם זה. זה משהו אחר לגמרי. מה הקשר? שנים הקרובות הייתי שם בצד פוליטיקה, כולל דברים שמאוד חשובים, סיפוח, מדינה פלסטינית, ואומר ככה, יש רק שלושה דברים שהממשלה הבאה צריכה להתמקד בהם, וזה להשתלט על הקורונה, לעשות שיקום אדיר של הכלכלה, שזה עבודה מאוד קשה, ולאחות את הקרעים בעם. אודי, חוץ מלהתאפס לי על הרגל ולהגיד לי, תן לי להתחיל, עשית הכל. לא, אמרתי נקודה שבר עליה. אז מה יש לך כרגע להגיד על נפתלי בנט, שמוצג מצד תומכי נתניהו כמסכל הסיפוח, מוריד דגלי הימין? ראיתי מערכת המשפט, גם אומרים שהוא לא מטפל. מה אתה עונה? אמר, נפתלי בנט הוא המניה החמה, שנקרא לזה בסקרים, והוא פוליטיקאי חכם. צריך להגיד את הדברים בצורה מסודרת. שלא עברת אחוז החסימה. נכון, שלא עברת אחוז החסימה, נכון. זאת אומרת, יצא להרפתקה ראשונה רק לפני שנה, עדיין המחנה הלאומי מחפש את 1400 הקולות האבודים האלה. אולי נמצא אותם בפנסילבניה. ואז נעתור לשם דרך בית משפט. אבל צריך כמובן לזכור שכאילו כרגע נפתלי בנט, מה שהוא מבחינתו רוצה, הוא רוצה להתמרכז. זאת אומרת, הוא לא יבוא לדבר עכשיו, ינסה כנראה להחביא את כל השלדים בארון שקוראים להם לצורך עניין, לא יודע אם זה בצלאל סמוטריץ', או כל ענייני הלהט"ב. למה? כי הוא רוצה להביא את האנשים כמו יותם שהצביעו לו. אמר, אנשים שהם אנטי ביבי, שהם חלק מדת אנטי ביבי, מחפשים להתמרכז, מחפשים את המקום הזה, את המושיע החדש. אוקיי, מה רע בזה? לא הבנתי. לא, עוד פעם, זה ממש לא דבר רע. אומר, העניין הוא שכנראה... למה? אני לא יודע לכתחילה, מה זה לא רע? אני חושב שזו אמירה סופר חשובה של נפתלי בנט, סופר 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 חשובה. לחיוב או לרע? לחיוב. אני שמעתי את זה היום, הייתי מבסוט מאוד, מסיבה פשוטה, כולם מדברים על המשבר הפוליטי שתקף את מדינת ישראל, בגלל ליברמן. אני מזכיר לכם, גם ב-2015 ליברמן לא הצטרף לממשלה, והיה קואליציית ימין, כי היה לנו את כחלון. נתניהו יכול להקים ממשלה רק אם יש בגוש הימין, מלבד החרדים, עוד שתי מפלגות ימין, אחד ימין אידיאולוגי ואחד ימין כלכלי. היום אין לנו את המפלגה הזאת, מדברים על ביבס אולי יקים וכל מיני דברים. לא יקים. ולכן אם בנט מתמודד ומביא קולות מהשמאל הימין, הוא צריך לשמור עליו כמו בטפלון ונאטרג אותו. מה שאתה אומר שהוא הופך להיות כמו שכחלון החדש. אוקיי, לא, רגע, רגע, רגע. נכון, זה מפלגת כלכלה. והחברים שלו שהצביעו להרשימה המשותפת. מפלגת כלכלה. אני יכול לבוא, הולכים להצביע. אני רוצה לשמוע את נציג מצביעי בנט החדש. יותם יעקובה. אני אומר כזה דבר, תראו, בנט אמר שעושה אקזיט בעסקים, אבל פוליטיקה מפספסת את ההזדמנות. אם בנט רוצה לעשות אקזיט אמיתי ממה שיש לו עכשיו, הוא צריך להיכנס לאיזשהו אי-אמון קונסטרוקטיבי מטורף עכשיו, לסחוט את הלימון ומקבל חצי ממשלה, את כל העולם ואחותו.
אם הולך לבחירות, הוא בחיים, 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 מתפוצץ העולם, לא מביא 22 מנדטים כמו סקרים. ברור. לא משנה, יביא 10, יש ממשלת ימין. איזה 10? אני אומר לך... ממשלת, הוא חייב להיות מפלגת ימין כלכלית, נטו, נטו, נטו כלכלית. דבר רק על כלכלה. חבר'ה, זה סתם, אתם נו, אתם לא רואים שהוא מלך הסקרים, אבל במציאות הוא לא מביא את זה. אני לא מצליח להגיד. רגע, רגע, לא, עכשיו אני רוצה להגיד, אני יודע שאני מסכים. אתם אלה שאומרים כל הזמן, הקורונה שינתה את הסדר, הקורונה היא זאת שעכשיו תכריע בבחירות. לא בקורונה, לפחות בציבור, נתפס כמי שעושה עבודה טובה. אני לא ביחס הימין לנתניהו. וגם לא ביחס השמאל לבנט, חבר'ה, לא, אנשים לא נפלו על הראש, אל תגזים. לא שמאל, אבל יש עוד כמה מנדטים של מרכז. בנט לא מזיז כל אחד מהשמאל לימין, לא משנה כמה הוא יגיד שצריך להפסיק לדבר על הסיפוח. הדבר היחיד שהוא ישיג, ולהפסיק, בסדר, להפסיק לדבר על ריבונות, אחלה. זה משטרת ה-PC של המתנחלים פה באולפן. זה PC מתנחלים. חוק קמיניץ הוא חוק חשוב מאוד. ביטולו או הקפאתו, לא חשוב כרגע באיזה מכבסת מילים, היא פשוט הפקרת הנגב והגליל להשתוללות ולבנייה הערבית הבלתי חוקית. יש סעיף בהסכם הקואליציוני שמחייב תאום בעניין הזה, אם ניסן קורן יעשה את זה, זה באישורו של נתניהו, כנראה כחלק מהברית החדשה שהוא קוראת עם התנועה האסלאמית ועם הרשימה המשותפת. זו תהיה בכייה לדורות בנגב ובגליל, ואני קורא לאגף הימני בקואליציה הזו לעצור את זה בכל מחיר. תשמעו, אני הייתי עד לפני הקמת הממשלה לפאניקה. אני קורא לזה פאניקה בשורות הימין היותר עמוק ממינויו של ניסן קורן לשר המשפטים. הולך ומתבהר שהשריף האמיתי בממשלה הזאת הוא ניסן קורן, שעושה מה שהוא רוצה. בוא נגיד השריף בכחול לבן. לא אכפת לו שום דבר. תקשיב, אני שואל אותך, תגיד, הם לא מרוצים ממנו בטירוף? קודם כל, ניכר שהוא פוליטיקאי תותח. כפוליטיקאי, כמו שביבי הוא פוליטיקאי על חלל, וגם בשמאל מבינים את זה, ניסן קורן הוא היחיד שיודע לעשות פוליטיקה בכחול לבן. הוא היחיד שמזיז דברים. הסתדרות מעולה, והוא חושב שמדינת ישראל היא חלק מההסתדרות שלו. תקשיב, אתה לא יכול לבוא. עזוב, עזוב, אתה לא יכול לבוא, אתה מערבב דברים. לא, זה ממש פוליטיקה, הוא מזיז. לא, מה זה מזיז? סליחה, בן אדם, סליחה. יש חוקים במדינת ישראל. לא יכול, עם כל הכבוד לשר המשפטים, אתה אומר פוליטיקאי תותח? פוליטיקאי תותח. אני אומר, ועדת שרים לחקיקה לא מתפקדת חצי שנה. ריבונו של עולם, אפשר להביא פה חוק אחד על שום דבר. אתה לא יכול לעשות כלום. הוא רואה את זה בתור הישג. עם כל הכבוד לשר המשפטים, הוא מחליט ללכת נגד הסכמים קואליציוניים, משנה הורה אחד, הורה שתיים. יושב הימין אומר, הלוואי לנו היה ניסן קורן כזה. אף אחד לא אומר שהוא פרלמנטר טוב, אומרים שהוא פוליטיקאי תותח. בדיוק העניין, הוא מצליח להעביר את הדברים שהוא עושה. מיד חותך את זה. יותם זימרי, אופיר דיין, תשמעו מה אומרים בימין. אני ירוק בכדורגל וירוק בקנאה. רגע, אני רוצה שתסבירו לי משהו אחד, במיוחד אתה יותם. בוא'נה, הנה, אתם כל הזמן מדברים על כל סנטימטר בשומרון שחורג לאיזה קרקע, אתם ישר רוצים להרוס את הבית. חוק האמינית שאמור להסדיר בנייה בלתי חוקית בכפרים ערבים, בכל יישובים כאלה. אתם מחבקים את הביטול שלו. אז אני אגיד משהו, אני חושב שזה לא מספיק. אני חושב שצריך לעשות מהלך הרבה יותר גדול. אני חושב שיש לנו בעיה אדירה עם אזרחי ישראל הערבים, שמבחינתי זה אפילו לא קרוב לטפל בה. לא יכול להיות שמקום המדינה לא הוקם יישוב אחד ערבי מיוזמת המדינה משמעותית. הוקמו פה מודיעין וחריש. אחי, אתה תראה גם כן, כי שהוקמה בשומרון רבה, והם לא הלכו לגור שם. ושהקימו להם עיר בנגב, לבדואים, הם לא רצו ללכת לעבור לגור שם. לא, אחי, אני רוצה רגע עוד לשים את הדבר הזה. תראו, אני חייב להגיד לכם עוד דבר. איור זה תהליך חשוב שמדינת ישראל צריכה להתקדם אליו, אוקיי? זה מדהים מה שאתה עושה. אני אסביר. הם לא רוצים לבד. זה די פשוט, אוקיי? לא, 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 זה מדהים מה שאתה עושה עכשיו, כי אתה בעצם אומר, יש לנו בעיה, כשזה עם אזרחי ישראל היהודים צריך להרוס ולתת להם קנס, כשזה עם אזרחי ישראל הערבים צריך להתחיל לדבר על איור, בתוך מדינת ישראל, אוקיי? בתוך מדינת ישראל, והגדה המערבית עוד לא היה סיפוח או ריבונות, אז היא עוד לא שטח מדינת ישראל, אין מה לעשות. משלמים מיסים פה, משלמים בצבא, אזרחי מדינת ישראל, אבל הם לא גרים בשטח מדינת ישראל. ואם אני בתל אביב בונה עכשיו בורד שחקים בלי... לא, לא את בתל אביב, את במעלה שומרון. חבל, חבל, למה? רגע, למה להשחית את הזמן שיגור על ההצעה? שהוא בית משפט ישראלי, הורס בשומרון, נכון? למה הורס בשומרון? הוא בית משפט ישראלי. למה הוא מתערב שם? אתה אומר, זה לא בשליטת ישראל. בשליטת צהל. רגע, דין של אזרח ישראלי ערבי שואל, אני שואל תמיד, דין של אזרח ישראלי ערבי, לצורך העניין, שונה מדין של אזרח ישראלי שגר ביהודה ושומרון, כן או לא? ודאי שלא. אוקיי. ודאי שלא, כי הוא אזרח, ברור שהוא אזרח. יופי, אז למה באים יגעו בכפפות של משי ובתים בשומרון ירסו? כי זה לא פשוט.
כי חשבו שאולי, אפילו לא, לא קשור לאדמה פלסטינית, הרסו מרפסת, כי זה היה בלי אישור. אז, אז נכון, גם בשדה עוזי, ליד אשדוד, הרסו המון יבילים וצימרים. אז למה יש ועדת תכנון נורמלית? נכון. אתה מתעלם פה מעובדה מאוד מאוד פשוטה. בשדה עוזי, יש ועדת תכנון, נתנו אישור, יש אדריכל לעירייה או אדריכל למועצה, לא משנה, ואישר. לא קיבל אישור. פה צריך אישור בערך מאובמה או מג'ו ביידן. בוודאי, כי זה לא שטח מדינת ישראל, אובמה מיליון. זה לא. הם חשבים מסים, כמו בראשי בונות. אם אתה לא רוצה, בשטח של מדינת ישראל. זה לא, מה אני אעשה? מה אני אעשה? בעזרת השם, אחרי שכנראה הבנו שאתה הולך להיות Well, we turn now to the United States, where Joe Biden has appointed top Democratic official Ron Klain as his chief of staff. Klain is one of Biden's closest confidants, working with him for more than three decades, including when Biden served as vice president. יש איזה נרטיב בתקשורת הישראלית המיינסטרימית שמנסים להרגיע את הקהל הישראלי, וכל הזמן אומרים, בעלה של קמילה אריס הוא יהודי. ראש הסגל החדש של ביידן הוא יהודי. הסבא שלי היה רב. למה אותי זה מלחיץ, ברלה? אוקיי, אז אני אסביך למה אותך זה מלחיץ. את גרת שם, את... אז אני אסביך למה אותך זה מלחיץ, כי הוא יהודי. הוא לא נשוי ליהודיה, הילדים שלו לא יהודים, כנ"ל בעלה של קמילה אריס. אני לא אומרת שהוא הופך אותו ליהודי פחות טוב, אני רק אומרת כמה זה מראה, עד כמה הערכים היהודיים הם בראש סדר העדיפויות שלו. אני חושבת שבלי קשר לזה, הוא אדם מאוד מוכשר, מאוד ראוי לתפקיד, במיוחד בתקופה הנוכחית, הוא היה לפני זה אחראי על עניין אבולה, בממשל אובמה, ובסיטואציה כזאת כמו עם הקורונה, אולי זה עוד יכול לעזור. רגע, לפני שממשיכים, אני רוצה איזה ציוצון של חבר טוב לראות. חמוץ, איזה חמוץ שיושב לפעמים. מאיפה אתה מכיר אותו? הוא מכיר אותו, מרגיש אותו בכיסא כרגע. ינון מגל, מתוך דף האינסטגרם של רון קליין, היהודי שביידן מייעד להיות ראש הסגל, במידה וייבחר, ינון טורח להזכיר את זה תמיד, יקרנו לחזרתו של מתווה הכותל עם רחבה לכלבים, השם ישמור. מה בעד מתווה הכותל? רגע, תודה רבה. אתם זוכרים את התמונה הזאת מהבר מצווה? רגע, זה לא יותר מחמוץ, יותר חמוץ מחמוץ. עכשיו, איך שהוא קיבל מינוי, הוא לא מחכה, ישר לחפש, מה לא בסדר ביהודי הזה? הוא היה בממשל אובמה. הוא היה בממשל אובמה. תראה, חינון, רץ, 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 לעלות איזה משהו, כאילו, העיקר להביך, העיקר להגיד, הוא לא בסדר. תראה. בוא לתת הזדמנות. למה לא לתת מתווה לכלבים? באמת, בוא, בוא, בוא. לא, אני שם. ירפורים לא כלבים. ירפורים לא כלבים, זה לא אין דור שלישי לרפורמים. אני מאוד אוהב... מאוד אוהב, תבדקי, זה הנתונים, מה לעשות? אני חייתי שם שלוש שנים האחרונות, ואני אישית מכירה אנשים שהם דור שלישי לרפורמים. המונח ההיסטורי, יקירתי, שהוא נקרא שואה שקטה, וזה לא סתם. כמו שאת אומרת, אותם יהודים שמתחתנים, מתחתנים עם גויים, הולכים למקום הזה, לא שואה. האורתודוקס היחיד פה בפאנל, בבקשה. לא, אני דבר ראשון, זה שהרפורמים שואה לעם ישראל בעיניי, זה פשיטה שבפשיטה, בעניין הזה. מילים חמורות. לא, לא, לא. זה לא עובדה. רגע, רגע, בואו נסגור את הציטוט. הרפורמים זה שואה לעם ישראל. בואו ניתן להסביר אבל. רגע, בואו נסגור את הציטוט. שנייה. אודי, אודי, נותן לאופיר, שנייה, תסביר את זה. נכנסתם פה לאיזה פינה. אופיר הרימה להם שאתה. הציוץ של ינון היה בתגובה לצהלות השמאל, הנה הוא יהודי, הוא יהודי. נכון. אנחנו מחבקים אותו, זה אומר, זה יהודי שעושה בר מצווה לכלב שלו, כאילו שתבינו את הפרופורציה שלו. אני לא חושב שזה שלו. לא משנה, הוא לא עושה בר מצווה, אתה יותר רגוע, אתה יותר רגוע כשאומרים לך שהיא סגל חדש. הרבה יותר לחוץ מזה. אני דואג מזה גם. מי עשה את הצרות הכי גדולות לעם ישראל? מי היה בקומוניזם? היה, אתה הבצצי, המחלקה היהודית של הקומוניזם שהכי רדפו אותנו. לא, לא, סליחה. אתה מדי איזה שאתה לא קונספירציה. אז כל היהודים שהיו בממשל טראמפ, רגע, כל היהודים שהיו בממשל טראמפ גם הדאיגו אותך, אני חייב להבין את זה. למה? היהודים שהיו בממשל טראמפ, הם גם עוד יותר מדאיגים אותך? אני לא מבין את זה. כאילו, אתה... מי, רבי מנואל למשל? לא, היהודים של ממשל טראמפ עכשיו. אבל זה לא הנקודה. הנעשי הראשי, חבר'ה, היו לי פה יותר מדי שעות בדיון הזה. בוא נראה לי צייץ. מי צייץ? שנייה, חבר'ה. ג'וש בריינר. אוקיי, סיפור מעניין מאוד. פרשת ליאור חורב והמפכ"ל, כולם זוכרים? זוכרים. במח"ש פתחו בחקירה ב-2019, רצו לגבות עדות מאלשיך, בכל זאת ביקש פטור ממכרז לשלוש שנים עם החברה בעבד חורב בסך של 2.4 מיליון. ראשת מח"ש קרן בר מנחם מנעה זאת וטענה כי זה לא רלוונטי. ומי כתב לחורב לפני דיון בכנסת, יקראו אותי בשאלות?
שלוש נקודות. שלוש נקודות. תקשיב, מה שקורה במחש עם כל זימון עדים וכל מי שקשור טיפה, איכשהו יכול לפגוע בנרטיב הנכון, אגב, לאותו אחד שהזכרת בהתחלה, בנימין נתניהו, זה מזעזע, לא? אני חייב להגיד... איפה התנועה לאיכות השלטון, אגב, שאתה קצת תעתור ל... לא, זה לא בי, זה לא בדיוק התנועה לאיכות השלטון, דעתי, אבל... רגע, אני רוצה להגיד כמה דברים על הדבר הזה. קודם כל, בואו נזכור, בדומה לאייטם הקודם שלנו, מנדלבליט, אלשיך זה מינוי של נתניהו, אני מזכיר לכם את זה. ולא יכול להיות... למה זה טיעון? למה זה טיעון? למה זה טיעון? זה טיעון מצוין, כי פשע, או עשה משהו לא טוב. האם העובדה שנתניהו, העבירה עוברת לנתניהו? לא יכול להיות שהוא גם ימנה את כל האנשים, וגם יצא נגד כולם, וגם יגיד כולם קושרים נגדי. זה ג'וש בריינר פרסם, עיתון הארץ, לא... שנייה, שנייה, אני מדבר על זה שאלשיך הוא איזה חלק מאיזה קנוניה של דיפ סטייט, זה אחד. שתיים, אני באופן כללי, אני לגמרי לא מקבל את הגישה של מחש, ואני חושב שהמשטרה צריכה לעבור רפורמה מקיפה, ואני חושב, אגב, שמי שיביא את הנושא הזה לבחירות של המשטרה, הוא זה שיביא את הקולות, וזה טיפ מתנה ממני, ככה באהבה. המשטרה היא היום אחד הגופים הכי שנואים על ידי כולם, כולם מרגישים שהיא צריכה שינוי, וגם אני אומר, כן, וואלה, מחש נראים על הפנים. אז אתה רוצה להגיד שאם מינית מישהו, אז לכל הנצח לאחר מכן, אסור לך לחשוב שהוא טועה ופועל נגדך? אבל המינויים חייבים לבוא, לא, המינוי חייב לבוא עם איזשהו היגיון. אבל אם בן אדם גנב רצח, גם בזה ביבי אשם? בגלל שהוא מינה אותו פעם? אני אומר, התשובה, סליחה, אני אומר, זה כסף ציבורי. 2.4 מיליון, התשובה שאומרים לא רלוונטי, זה זלזול בך, ביבי. טוב, נכון, אני לא מקבל את זה, לא יכול להיות, זה פושב חרפה. לסיום, תן לי משפט. של הפרקליטות, קרן בר מנחם, שממונה על ידי זה באיזה מערוף, כדי לסגור את התיקים והכל, אתה יודע, חבר מביא חבר, ועכשיו גם כן מנדלבליט הוא ימנה את מומי למברג, והוא בוחש במינוי הזה. טוב, וואו, חם היום וכיף היום. אנחנו יוצאים להפסקה קטנה, ממש קצרה, תשארו איתנו פטריוטים, יהיה כיף. פטריוטים, חזרנו, נפרדנו היום ממישהו שבילה איתנו כמה חודשים, אתם אמרתם לא להתראות, אני לא מדבר על סייב עריקת, אלא אל דברי הספד עוד נגיע, אבל רוני גמזו עוזב אותנו, רוצים להתחיל איתו? בהצלחה ברשימת יש עתיד, בכנסת, בבחירות הבאות. תחשב. חכו. יאללה. בואו נתחיל עם רוני גמזו. היום יום חמישי. זאת עובדה. אתם מאזינים לגלי צהל. זאת עובדה. וג'ו ביידן הוא הנשיא הנבחר של ארצות הברית, פשוט כי ניצח את דונלד טראמפ בפער של יותר מ-5 מיליון קולות ויותר מ-270 אלקטורים. דונלד טראמפ יודע את זה. הוא יארוז בסוף את חפציו, יזדקה על המזוודה עם הקודים הגרעיניים וילך לשחק גולף בפלורידה. אבל עד אז הוא יעשה הכל לרסק את ההבחנה בין אמת לשקר, בין עובדה לבדיה. השתנה קצת גם זו. זה נושא אחר, האמת שהוא נושא לא פחות מעניין, עוד נחזור לרוני גמזו. אילנה דיין פותחת את התוכנית שלה בעוד מונולוג, יש שקרנים בתקשורת, הם איכשהו... לא תקשורת, אמרה דונלד טראמפ, לא אמרה תקשורת. לא, אבל זה... לא אמרה תקשורת. רגע, שנייה, תן לי סיים. דברים, אפי טריגר אומר את זה על כל מיני אנשי ימין שמשקרים, אלדד יניב מוביל מהפכה של להוריד משידור את כל מי שלא חושב כמוני. אני פה בניגוד עניינים, אז תתחיל עם משהו אחר. דיין, דיין. דיין, אז נתחיל. לך אין איזה ניגוד עניינים? אני אין ניגוד, אני ברוך השם. יושב לידה. ניגוד עניינים. לדעת אנטי ביבי, אבל אני אומר עוד פעם. נראה שגם אילנה דיין, עיתונאית, מעורכת, רצינית, אפשר להגיד, עשתה איזה סיפור כזה, סיפור אחד או שניים טוב או לא טוב, לא משנה, נתפסת כרצינית. לבוא ולהגיד, מה איזה גילוי נאות, כאילו הדבר הזה נראה שבאיזשהו מקום כנראה היא אולי הפכה להיות סוג של דוברת המפלגה הדמוקרטית בישראל. ואני אומר עוד פעם, אומר, גם אנחנו התרגלנו לזה שעיתונאים הם כאילו אמורים להיות אובייקטיביים. אני רוצה עיתונאים שלא יפחדו להגיד את הדעה שלהם. בכלל, אני אומר, במקרה הזה אפשר לאהוב את זה, אפשר לא לאהוב את זה, אני אומר, אבל כל מיני רביב דרוקרים וכל מיני דברים כאלה ואחרים שבאים, אומרים, אנחנו כן בעד ביבי, אנחנו לא בעד ביבי, ואז תוקפים אותו פה, ותוקפים, תגידו, אני ככה וככה וככה. ואז באים מסכה של מושחתים, נימא. נכון, אומר, אז כאילו, אז תפסיקו עם הצביעות הזאת. אומר, הרי ערוץ 20 יודעים בדיוק לצורך העניין את הדעות שלך, של כל האנשים, הדברים האלה צריכים להיות בצורה מאוד מאוד. אולי במקרה של אילנה דיין יש גם אמת לשעתה, לא רק אמת לשקר. רגע, שנייה. אני חייב להגיד משהו. טוב, תומר, סיימת. תראו, חייב להיות איזה קרקע משותפת לדיון, אוקיי? והסיפור הזה של אמת ושקר, זה משהו שאנחנו רואים אותו בזמן האחרון מתערער מאוד. ויש דברים. תן לי דוגמאות. לצורך העניין, כל מה שהיה עם אבו אלקיאן, אוקיי? בחאן אל-אחמר אני בא להגיד. אום אל-חיראן, התכוונתי להגיד, כן, למשל, אוקיי? קרה או לא קרה, לחשוף מה שהיה, אוקיי? יש איזשהו
זמזום ורחש ולא מבינים מה שקורה, ובסוף צריך לחשוף הקלטות. מי שלא רוצה לחשוף זה שי ניצן, בשביל שזה לא ישחק לטובת נתניהו. אוקיי, אבל זה שאני אומר, יש סיטואציות שבהן אנחנו לא יודעים מה קרה, אוקיי, ואז יש איזה רחש ולחץ מה קורה, ואז יודעים מה קרה. לצורך העניין אבו אלקיין לא מחבל, לא משנה, עכשיו אין אמת שקר, הוא לא היה מחבל, זה כדוגמה. אגב, אלשיך, זה שלא מסוכים עליו, מפגר. השאלה היא אחרת, מה התפקיד של עיתונאי? עיתונאי צריך לבוא ולהגיד, נעים מאוד זה כוס, אבל אני צריך לבוא ולספר על הכוס הזאת, או אני צריך לבוא ולהגיד, מה דעתי אם הכוס הזאת יפה או לא? השאלה עוד פעם, התפקיד, אני מצפה מעיתונאים, שלבוא ולתת סיקור הוגן לכל הצדדים. מצד האמת, לא צריכים להגיד... מה עונה לשימון ריקלי לאילנה דיין. אחרי השסע, הפילוג וההסתה והשלום, בשמאל מסתערים על מילה חדשה, אמת, ובראש עומדת אילנה דיין המלכה, שעבורה המציאו את הביטוי שרק בית משפט בישראל יכול להמציא, אמת לשעתה, מי שזוכר את פרשת סרן רש. ויוד מעזה לדבר, אבל לעומק, אנשים שלא מאמינים בכלום, מבזים להכל, אין להם מושג מה פירוש המילה אמת, חלולים, חלולים. ברלה, קודם כל, מציע לאילנה דיין היקרה, ללכת קצת למשדרי בחירות, והיה לנו שלוש פה שלוש מערכות בחירות. ושלושה משדרים בשנה האחרונה, ואז אתה רואה את רביב דרוקר, אפרופו שהזכרת אותו, יושב עם קומביניאציית הסקרים, עם בנט וליברמן, יחד עם סמוטריץ' ואיימן עודה וזה וזה, okay. אז יש לשמאל קואליציה, אתה מכיר את הזה? תחבר אותי לדיון אבל? לא, שהיא אומרת, עכשיו, זה עובדה, זה נגמר, פתאום מאוד חשוב לו להגיד זהו, זה נגמר, זה מוחלט. כשכל העם בישראל רואה שזה מוחלט, שאין לבני גנץ ממשלה, הם עדיין שמים מסבירים, אבל יש פה נקודה, שנייה. אני רוצה להגיד משהו מאוד מאוד משמעותי, אני חושב שהוא פה על טשטוש המאורות הגדול, שהיא מדברת על אמת ושקר, על טראמפ, שהוא טשטש בין אמת לשקר. אני חושב שהשמאל הישראלי היום איבד בזהות האמיתית שלו את זה, שטובת עם ישראל, שנייה. הדבר הכי מוסרי בעולם זה לעזור לעם ישראל. טראמפ היה הנשיא הכי מוסרי בעולם. אתה יודע למה? כי הוא דאג לעם ישראל, וכמו שאמר גנדי, אין דבר יותר מוסרי בעולם הזה לתת מילה. אני רק חייב לענות לך יותר, אני יודע שאני צריך לסיים, רק אגיד. תקשיב, מהדורת חדשות ששמה, כש10,000 איש יוצאים לבלפור, סטרייפ שכתוב עליו מדינה במחאה, אוקיי? לא יכולה לדבר על אמת ושקר. בסדר? בואו נתקדם. כי כשקוראים לך לדגל באירוע שהוא בעצם אירוע של פעם במאה שנה, אתה פשוט מתייצב, בלי לשאול שאלות. עכשיו, כן, מצד אחד זה נכון, מצד שני זה כן שדה קרב. שדה קרב, מלא מוקשים בכל פינה, עם הרבה מאוד רגשויות, הרבה מאוד מורכבות. אתה מורכבויות, אתה מקבל עקיצות, התקפות, ציניות. אבל אתה גם מקבל... נחמן, פרגון ואמון מהעם. 4 חודשים בתפקיד, נראה כאילו הזדקן ב10 חודשים, נכון? כן, בואו נסכם בקצרה, תעשו סיבוב כזה. כאילו, קודם כל תנחומיי, באמת, כאילו, בן אדם טוב. כי הוא עומד כאן 4 חודשים אחרי שהוא התחיל את תפקידו כממונה הקורונה. 4 חודשים שאף אחד לא באמת לוקח אותו ברצינות מבחינת הממשלה, חובטים בו וחובטים בו, ובנשימה האחרונה שלו בתפקיד הוא מנסה לשכנע אותנו שתוכנית הרמזור עבדה, כשתוכנית הרמזור לא יושמה. כשזה בעצם קצת טרגי. התפקיד הזה מאוד לא הוגן, זאת אומרת, כאילו הביאו אותו לצורך העניין, עוד פעם, הוא לא האיש, הוא כאן, אבל הביאו אותו לתפקיד הזה, בשביל לבוא ולכאורה להוציא את מדינת ישראל, לא נתנו לו באמת סמכויות, וגם בכלל, אם הם... הוא לא רצה סמכויות. בסדר, השאלה אם בכלל צריך פרויקטור, אני רק מזכיר לך פה, דיברנו קודם על נפתלי בנט, הוא בערך תפס בקרנות המזבח והתחנן לכל בן אדם שיכול להיות לבוא ולהיות פרויקטור הקורונה, זאת אומרת, ומדהים לראות איך בתוך 4 חודשים, אלא בדיוק כמו שאמרת, הוא הפך להיות כאילו מהבן אדם שהכי רוצה להציל את מדינת ישראל, באמת עם הכוונות הכי טובות שיש לו, מעניין הקורונה, לבוא ולהיות זה שחובט נגד הממשלה וצריך סגר ובלגנים. אני חושב, אני רוצה להזכיר לכם עוד שגבי ברבה, שדיברו הרבה שהוא יהיה פרויקטור הקורונה, ברגע האחרון הוא לא הגיע, ופה במונולוג שלו, בנאום פרידה שלו, ליתר דיוק, הוא אומר, באתי בלי לשאול שאלות, אולי זו טעות, אולי צריך לשאול שאלות, תגיד, רגע, מה אני מקבל, מה אני לא מקבל, איך זה יעבוד, איפה הסמכויות שלי, איפה עובר הגבול, אם אני אומר משהו, האם אתם מבצעים, ואולי זו הטעות, שהוא... או שאולי זו לא הטעות, סליחה שאני... בסדר, הייתי עושה בדיוק אותו דבר כמו, אם הייתי רואה שצורך ציוני... אני רוצה שמעבר עליך, לכן, אתה לא נראה לי עצוב כל כך. א', ברוך שפטרנו, תודה רבה, רוני גמזו, לך ואל תחזור, תודה רבה לך, בהצלחה ברשימת יש עתיד לכנסת. עוד לפני שגילינו את כל הפייק הזה שנקרא רוני גמזו, ראיתי את מסיבת העיתונאים הראשונה שלו, אמרתי, הוא מדבר כאילו איזה כוכב קולנוע, עד עכשיו היה גרוע, עד עכשיו לא התנהלו, אני עושה הסכם חדש עם המדינה, הסכם חדש עם... בוא נאחי, למה מי אתה? סליחה שאני אומר, מדבר מעל הפופי, כאילו יושבים פה ביבי, אחי מלך ישראל. לא דבר על אני, שאני ראיתי אנשים צופים בזה ומקבלים עידוד. אומרים, הנה, בא מישהו עם... הוא עשה המון טעויות קשות מאוד, שנתפסו כפופוליסטיות מאוד.
והטעות הכי קשה זה אותו מכתב אומלל לנשיא אוקראינה, שזה היה נטו בשביל לתפוס כותרות, אולי היה לו שם איזה יועץ תקשורת לא טוב, ובאמת כנראה שאומרים שהוא הולך לפוליטיקה, אז הוא רצה קצת לתפוס. זה היה הקש ששבר את גב הגמל, ושמה התחילה ההידרדרות הנוראית, שאני אומר לך שעוד ידונו בהיסטוריונים של האמון של הציבור החרדי. הוא סטין אדום היום את בציבור החרדי, אני גם זו? בטח, אחי. פופוליסט זול, סליחה שאני אומר את זה. אני חושב שלא, אני חושב שאולי האמת כואבת לחלק מהמגזרים, אני ברור לי שהחיים לא קלים במגזר החרדי בהיבט הזה, והגזרות האלה הם היו גזרות קשות. זה היה פופוליסטי, זה היה פופוליסטי לחלוטין. תקשיב. אני מסכים שבאמת הגזרות קשות והכל, אבל אני לא חושב שפרופסור גמזו, מה שהוא רצה זה לדפוק את החרדים, או שהוא ניסה לעשות איזה סיבוב. לא, תקבל קצת כוכר, אלא הוא בעצמו לא יודע מה הוא רצה לעשות. בתיה נפגעה בפיגוע קשה מאוד. המחבל האכזרי דקר 20 פעמים אישה מבוגרת. זה פיגוע רצחני לכל דבר. זה פיגוע שנגמר כמעט ברצח. הסיבה שבתיה חיה איתנו, זה ממש נס. שהגיעה ברגע האחרון לבית חולים והצליחו להחזיר לה את הדם. אנחנו חושבים שזה מקרה קיצון שמצדיק הריסת בית המחבל. ופנינו לצבא, למה הבית לא נהרס? אנחנו מבקשים שיהרס. קיבלנו תשובה שזה מדיניות בגץ. בישראל זה סיפור בעמוד 14 כזה בעיתונים, כי חיים של יהודים אולי פחות בדיוק, כן. חשובים, אבל בתיה לבל, היא נתקרה 14 פעם על ידי מחבל. באה המדינה, רוצה להרוס את ביתו של המחבל. אממה, מסתבר שבתיה עשתה טעות קטנה, היא לא מתה, אוקיי? ובגץ הוא מעודד מצוינות בפיגועים. זאת אומרת, אם הקורבן לא מת, אי אפשר להרוס את ביתו של המחבל. טוב, אמרת בעצם את הכל. ואנחנו מכירים את הדבר הזה גם עם מה שהיה עם יהודה גליק לצורך העניין, שהיה את אותו סיפור בדיוק, שיהודה, ברוך השם, חי וקיים, ובגלל שהוא לא מת, לא הרסו לו את הבית. אני יכול להגיד לכם, אני מכיר את הסיפור הזה מקרוב, זאת אומרת, אם תרצו וכוננו, ליוו את הסיפור הזה, ולי מאוד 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 קשה, בתור אחד שמלווה המון המון משפחות שכולות, ואני נמצא המון המון פעמים בבגץ, לבוא ולראות את אותם שופטים מתערבים במדיניות הביטחונית של מדינת ישראל כל הזמן. פה, תקשיבו, זה מכשיר חס וחלילה את הפיגוע הבא. בית של מחבל לא צריך לחשוב אם הורסים קומה או תמים חדר, צריך לקחת, לפרק אותו מהמסד עד התפחות, ועם כל הכבוד לשופטי בגץ, הם צריכים להבין שלא הם החיים על הביטחון של אזרחי ישראל. שאומרים לנו שהרסו את בית המחבל, הרי הרסו שם איזה קיר וחצי, שמחר יגיעו כספים מהרשות הפלסטינית, מכל מיני מאיראן וכאלה, ויבנו בונים את זה באותו ערב. הרבה יותר גדולה. המחבל שרצח את הרב אחיה דייטינגר, כן, הרסו לו כאילו את הבית, והרימו שם וילה, וזה לא מעניין אף אחד היום במדינת ישראל. מבחינת בגץ עשינו, וזהו, והתקדמנו הלאה. יותם, כן, תשמע, תסכים איתנו לפחות שאי מצוינות בפיגוע לא אמורה... אני חושב ככה, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם איזשהו חריקה בין כוונת החוק או כוונת המחוקק לביצוע, וזה בעצם איזשהו עיוות קטן של החוק, וזה באמת לא נראה טוב. אני רוצה רגע לחזור קצת יותר לבסיס של הדברים. אני רוצה להגיד לכם שלדעתי הריסת בתי מחבלים זה בכלל לא אפקטיבי, זה לא משרת את האינטרס הישראלי. זה לא מה שאתה אומר, זה מה שהשב"כ אומר. אבל זה לא משנה, אני אספר לך מה היה קורה. אם חס וחלילה בתיה או מי שלא הייתה נרצחת, מה היה קורה אז? ישר בתוך השבעה, כל הארגונים של החבר'ה שלכם, המוקד להגנת הפרט וכל שאר הצדיקים האלה, באים בשבעה, מגישים עתירה לבית המשפט למנוע את ההריסה. המון פעמים נגיד לך משהו, הם עושים עבודה כל כך טובה שהם מעתיקים as is, גם את השם של המחבל הקודם. צריכים להבין, במדינת ישראל הגענו לסיטואציה, הגענו לסיטואציה שיותר משתלם לרצוח בן אדם מאשר לגנוב לו את האוטו. אני לא רוצה שיהיו מקרים כאלה כמו בתיה בכלל, והמחבל הבא שיושב עכשיו וחושב בכלל על הסיטואציה הזאת, שאם בכלל לבוא ולבצע פיגוע, הוא צריך לדעת דבר אחד. אם אני הולך, מוציא סכין אחד, כל הבית שלו יארס לחלוטין, כל המשפחה שלו תגורש, לא יקבל סנט אחד. אני חושב שהתזה שלך קורסת מול המציאות, אני חושב שזה לא משנה דבר. אבל זה מה שבא... רגע, אם אפשר, רגע, אתם רוצים להתפוצץ של החברים שלך, אתם לא רוצים לשמוע עוד, אתם רוצים לדבר על עצמכם, אני אחד מהאולפן, בואו תשכנעו אחד השני כמה שזה לא בסדר. די, אבל אמרת את זה כבר איזה משמעי, יותר, אמרת את זה. כן, מורן אזולאי, וויינט, מקווה שיהיה לכחול לבן עוד משהו להציג בבחירות חוץ מהישג מפוקפק
של לגליזציה וקנאביס? טוב, פחות יהיה להם מה לעשן, אתה יודע. לא יודע, אני חושב שבקהל של כחול לבן זה אחלה. זה הישג גדול. זה הישג גדול. הבעיה שהם לא יסיימו אותו. גם אני לא בטוח שבקהל של הליכוד זה לא הישג גדול. אני, הגיע הזמן שנפסיק. אז רגע, בוא נעשה את זה מעניין. יש פה מישהו שמתנגד ברלה? ממש לא, הפוך, חירות, חופש. חופש בחירה, אני חושב שזה במהות... יאללה, ברלה. לא, באמת, במהות השלטון הדמוקרטי. הבאנו פה כל מיני תפיסות מימי מפאי, הקומוניסטית, שהם מחליטים ומתערבים לאנשים. אני מזכיר לך, שנייה, רגע, אני מזכיר לכם. אני רק אזכיר לכם, בדיון הזה יש אולי כמה מדינות בעולם יש שלגליזציה מוחלטת קיימת. מעט מאוד. מעט מאוד. אתה לא סופר, לא, בתוך ארצות הברית שלך כמה מדינות. אתה מגיע, אתה מציג תעודת זהות, גיל 18. רגע, אני רוצה רגע להציע עוד... 21, תעשה את זה גם 22. אני רוצה אבל רגע גם לצופים שלנו פה עוד הסבר למה זה כל כך חשוב. חשוב רגע להבין, לישראל יש בעיה ענקית שקוראים לה שוק, און שחור, ברגע שלוקחים שווקים שלמים, שכרגע מגלגלים כסף ואף אחד לא נהנה ממיסוי, לא ממע"מ, לא מס הכנסה, לא מס חברות, לא כלום. לא רק זה לבנון, זה חיזבאללה, זה איראן, נכון, זה טרור. נכון. אני לא בטוח ש... כאילו, אני בעד לגליזציה, אבל לא בטוח שאני רוצה שכולם פה יוכלו לעשן כמה שבא להם. תקשיבו, בואו אני אספר לך מה כל מי שרוצה לעשן, מעשן. ברור. ואיך זה מגיע אליו? אני שירתתי באוגדה 80 בתור קצינה, כל לילה. איך זה מגיע אליך בימים אלה, אופי? ואיך זה מגיע אליך? ולמה את לא מגיע לאופן? למה את לא מגיע לאופן? בדואים באים טרקטורון מסיני, הבני דודים שלהם, בבית בני דודים, זה אותם שבטים. זורקים חבילות. באים עם טרקטורון מהצד הישראלי, ובדרך מתפתחים קרבות, מתפתחות יריות, בסוף חיילים של צה"ל נפגעים, המשטרה נפגעת, וגם בסוף הסמים לפני שיוצאים להפסקה, ברלה, באמת, יש כשרות לדבר הזה? אני קורא לזה חומר ריח של הודו, אני קורא לזה. לא, אבל יש כשרות לעניין קנאביס? תדבר עם העסקנים, יסדרו לך הכל, ותשמע. לא יודע אם זה מה שאתה... רגע, אם אין כשרות עכשיו וזה יהיה חוקי, עוד שנה יהיה. כן. יאללה, יוצאים להפסקה קצרה, חוזרים עם עוד כמה נושאים מאוד מעניינים, שווה לכם להישאר, פטריוטים כבר חוזרים. פטריוטים, חזרנו, כיף שאתם איתנו, ועכשיו נושא שאותי אישית הוא גורם לי המון סיפוק, האייטם הבא. בבקשה. המכינה הקדם צבאית עצם שביישוב נווה הגישה היום לבית המשפט השלום בתל אביב תביעה דיבה בסך מיליון שקלים נגד חדשות 13 והכתב עומרי מניב. התביעה מגיעה כזכור בעקבות פרסום מגמתי ושקרי נגד המכינה ששודר במהדורה המרכזית של חדשות 13 ועסקה בהתבטאויותיו לכאורה של הרב אסף נאומבורג נגד צה"ל. מי ששכח הסיפור בקצרה, בתקופה שהדתה הייתה המילה הכי פופולרית בארץ וכל מיני פחד מזה, ערוץ 13 משדר כתבה על הרב נאומבורג ממכינת עצם, עוצם, שהוא אומר לתלמידים שלו, החילונים הם רשעים, החילונים הם אסור להתקרב אליהם. מה מסתבר? בתחילת השיעור הוא אמר להם, חבר'ה, אני הולך לשחק עכשיו משחק, הוא אמר חרדי אגב, אני הולך לשחק את החרדי, הם לא הראו את זה בחדשות 13 ובעצם הוציאו דיבתו, הם תובעים עכשיו, אני מבין שאתה יודע מידע. עוד פעם, זה גילוי נאות, אני צריך, אני בוגר של עצמונה, גאה בזה, ובכלל צריך לדבר על כל הסיפור הזה של כל התביעות דיבה ובכלל. הסיפור הזה ברור, זאת אומרת, גם ראינו שערוץ 13 ישר התנצלו, ביקשו לעשות כתבת תדמית חיובית בשביל לבוא לו ולמזער את הנזקים, אבל צריך לקחת בחשבון את מי שהביא את החומרים. זאת אומרת, אותו עורך דין שלא נזכיר את שמו כאן, מתפרנס בצורה מאוד מאוד... למה אתה לא מזכיר את שמו? הוא לא מתפרנס בזה. הוא גאה בזה. העלה כמובן את הכתבה הזאת, ודיבר עליה, והכל בסדר. בצורה מאוד מאוד פשוטה צריך להבין. עם כל הכבוד. רק צריך להזכיר. הכתב עומרי מניב אמר, כששאלו אותו, למה שיתרת? הוא אמר, אני ראיתי את כל הקלטת. הוא טען שלא הוגשו לחומרים האורחים. עוד פעם, אז כנראה שאותו גורם שהביא לו את החומרים, כמובן היה לו אינטרס ברור, איך לבוא ולהציג את הדברים האלה, וצריך לקחת בחשבון. גם הניסיון הזה מצטרף לניסיונות של אותם ארגוני הדתה מאוד מאוד, מאוד תיאורים וצדיקים, לבוא ולנסות לפגוע במכינות הקדם צבאיות שמצמיחים את המנהיגים הכי גדולים שיש במדינת ישראל. אולי מה זה? אולי זה קל? אבל אומרים אני ותונאי, מה זה מישהו הביא לו והטעה אותו? מה, הוא ילד בן ארבע? עכשיו זו השאלה. זמרי, אתה אמרת שהוא לא צפה בקלטת המלאה. למה דעתך הוא לא צפה בקלטת המלאה? לא, אני אמרתי שהוא אמר שהוא צפה בקלטת המלאה. אבל הוא לא צפה. למה? אתה רוצה להגיד לך? מה דעתך? כי כשזה מגיע לדוסים, נקרא לזה, או לחרדים, או למתנחלים, לא צריך לצפות בקלטת המלאה. יש לי זהב טהור ביד, אני אשדר אותו. רגע, קודם כל, וזה לא רק מירי מניב, זה גם העורך. ברור, כל המערכת. רק להזכיר, כמה דברים. קודם כל, לפני הכתבה הזאת, עומרי מניב קיבל מיר נהוראי
הרמה של הקלטות, וכל שבוע פה פתח מדורות, ומבחינתם זה היה תרנגולת שמטילה ביצי זהב מבחינת רייטינג ועניין, ובאמת, אלו שם הרבה דברים מאוד מאוד מטרידים, שצרו פולמוס. ואז קרה הרגע שבו הוא פשוט התרשל בתפקידו העיתונאי, התעצל, לא עבר לחומרים עד הסוף, ונתן ליחצנים להכיל אותו, וזה נקודת כשל של עיתונאי. עכשיו, אני לא אומר וזה תקלה, והוא צריך להתנצל. אתה אומר זה זהב, השאלה, עלית על הנקודה. למה זה זהב מבחינה עיתונאית? כל שיעור, תגיד, האקדמיה בתל אביב, אם אני אצלם שם את השיעורים, את האוניברסיטת תל אביב, אני אמצא דברים? בוא תראה את אופר כסיף, איך השווה את חיילי צה"ל. רגע, למשפט, אני חייב, אני חייב להגיד. כי יאיר שרקי פרסם שהיו אנשים וכל מיני גורמים שפשוט ישבו שעות על, על שיעורים, על האתר של השיעורים של מכינת אלי, ומכינת אלי, אלי כדי למצוא אולי איזושהי פליטת פה ולערוך אותה. על המוסטו הנפסי, חקנה, מחדה בידר ימנע חדה, אנו יקון פרח, להדיה להזים המוזילה לטראמפ, ובידי שעבי, אנחנו מה אמנו, אנחנו סעתנה, שעבו סעתו, שעבו اللي هو كمان אזל שעבו, كما حاول أن يذل حلفائه وأصدقائه وأن يواصل عدوانه على شعوب العالم. חסן נסראללה מבסוט מהפסדו של טראמפ. יותם, איך זה להיות בצד של חסן נסראללה? איזה גדול אתה. לא, רגע, לא. מקורי, הוא בטח לא שמע את זה קודם. כן, לא, אבל רגע, כאילו, בואו לא נקפוץ למסקנות, חבר'ה, כן? זאת אומרת, מישהו יראה את זה עוד יכול לחשוב, חסן נסראללה וביידן חברים ומתואמים, כן? ג'ו ביידן הצהיר על עצמו שהוא ציוני. מה אתה חושב שהוא נגד ישראל? אתה חושב בצד של חיזבאללה? אובמה ממש הוא ידיד גדול של ישראל. לא, יש הרבה מאוד מנהיגים שצברו הרבה איבה מכל מיני סיבות. תגיד לי, אתה יודע מה ההיסטוריה של ביידן? ההחלטה האחרונה של אובמה, כן, מה הייתה? הייתה להוריד את הווטו של ארצות הברית. אתה מספר לך איזה זובור ביבי עשה לו בקונגרס? מה ביבי חושב שהוא יכול לנגב איתו ברצפה? מה הקשר? בחייך לנו, אז מה אתה אומר? אבל זה ביבי עשה לו זובור, אז הוא יכול לעשות, אבל עזוב את אובמה. מי קידם את זה? ג'ו ביידן קידם את זה. מי שכנע את ניו זילנד להצביע נגד ישראל, למשל, שידידתנו. אז אתה בעצם אומר לי עכשיו שאם נתניהו העליב באופן אישי את אובמה, מה שאובמה צריך לעשות כתגובה וביידן יחד איתו, זה לפגוע באינטרסים של מדינת ישראל. בוא נזכר, הייתם הזה או נסראללה, מי שחושב שג'ו ביידן ונסראללה באותו צוות, באותה קבוצה, הוא צריך מפגר גמור, אוקיי? לא, ג'ו ביידן ונסראללה לא באותה קבוצה. אם אני שואל אותך את נסראללה, את מי הוא מעדיף, את טראמפ או את ביידן? שאלה פשוטה. לא, שאלת לך, חמינאי מעדיף אותך או שמעדיף את ינון מגל? אז אם הוא יבחר מישהו, זה אומר שאחד מכם חבר שלו? לא, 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 אז יפה, אז הנה, הנה הכותרת שלך. חמינאי מהזמרי, חמינאי מהזמרי. דיברתם מספיק, הגיע לך לתקתק. משפט, משפט. נתניהו טוב ליהודים, אחי. יאללה, תקתק. לא, אתה? בשבוע הבא אחינו ששבו מגלות אתיופיה חגגו את חג הסיגד. זה חג שבעצם מסמל את הכמיהה שלהם לחזור חזרה לציון, לירושלים. ואני רוצה להזמין אותם, אחינו ואחיותינו שחזרו מגלות אתיופיה. זה היום הכי טוב לעלות להר הבית. המקום אליו כספתם והתגעגעתם, 2000 שנות גלות. אנחנו מחכים לכם שם, צרו איתנו קשר, רואו איתי באופן אישי עם סטודנטים למען הר הבית ונשמח ויהיה לנו לכבוד לעלות אתכם. אני רוצה גם כן להתחבר למה שאופיר אמרה, ולפרגן לגוף שאנחנו בדרך כלל לא נוהגים כל כך לפרגן לו, בטח לא פה בתוכנית, משטרת ישראל. לפני כמה זמן זכיתי בעצמי לעלות להר הבית, ופתאום שמנו לב שיש כל מיני גורמים אלומים שמפזרים שם זכוכיות שבורות, ואנשים שעולים יחפים, כמו שהם עולים להר הבית, אז יכולים להיחתך, וברוך השם התופעה הזאת טופלה. על ידי משטרת ישראל, שבכלל, באמת, בשנים האחרונות עושה מאמץ מאוד מאוד גדול להנגיש את עליית היהודים להר הבית. עדיין זה לא מושלם, אבל שפו משטרת ישראל. בשבוע הבא אמור להתקיים דיון בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, שאמור לעסוק במימון של מדינות זרות. בכל מה שקורה כאן בתוך מדינת ישראל. עצם הקיום של הדיון הזה הוא בעיה מאוד מאוד גדולה, שכן אנחנו לא יכולים לתת למדינות לפגוע בריבונות שלנו כאן, בתוככי מדינת ישראל, וכמובן צריך להפסיק את הדבר הזה לאלתר. אני רוצה לדבר דווקא על החיסון. נתניהו הכריז השבוע שהחיסון בדרך, זה עניין של חודשים. אני רוצה להגיד לכולנו, יכול להיות שיבוא חיסון, יכול להיות שיבוא עוד חודשיים, אבל זה לא אומר שאנחנו יכולים עכשיו לשחרר את כל הברקסים. יש על כולנו חובה לעטות מסכה, לשמור מרחק, לא לקיים את האירועים האלה. כולנו צריכים לעבוד ביחד, כי הדרך עוד ארוכה מאוד לחיסון, ואנחנו פשוט חייבים לעבור את זה ביחד. אל תחכו לחיסון, קחו אחריות.
והשבוע הפרשה שנקראת על שם הקריירה העיתונאית של בן כספית, חיי שרה. קדימה, ברלה, תן לנו איזה אנקדוטה. אני אתן משהו מאוד מאוד קצר, באמת, במילה אחת. יש משהו מעניין בפרשה, קוראים לה חיי שרה, אבל היא מספרת את פטירת שרה, את הסתלקות שרה, ובאמת עוסקים בזה הרבה. הרבי מלובביץ' אומר משהו יפה, הוא אומר, מי שהחיים שלו כל כך מלאים, גם אחרי שהוא נפטר, הוא נשאר אותנו ומשאיר לנו חוויה טובה. באמת, פשוט, יש מסר פשוט. תמלו את החיים בטוב לב, בנתינה. מי הייתה שרה ממנו? יחשה שכל הזמן נותנת, מארחת, פותחת את הלב, ואז גם כן אחרי שהיא נפטרת, ברוך השם, יש לה חיים מלאים שהיא משאירה לנו. אמן ואמן. טוב, חבר'ה, היה לי מה זה כיף, גם לכם. בטח. בוא נגיד תודה לכל מי שהיה פה. בטח. אופיר דיין, אודי. היה כיף. שפיים, אודי טנא, ותם יעקובה, דרל אקרומבי, האיש והגדה. מאחל לנו עוד שבוע, טוב לפחות כמו שעבר. אנחנו היינו הפטריוטים. כיף שהייתם איתנו, לא מובן מאליו. תודה רבה. שבת שלום.